שעה באז דף קט"ז השיעור מתחיל בעזרת השם, סוף הדף הקודם, שורה האחרונה מלמטה, קצת לפני. הזכרנו את פרש"ז ויהי בנסויה אורון, מביאה הגימורת תונו רבנו. ויהי בנסויה אורון ויהי מר מיישה, שתי הפסוקים האלו, זה פרשה. פרש"זו עושה לקדוש ברוך הוא סימוניוס מלמעלו ולמטו. לפני הפרשה ואחרי הפרשה יש סימן בספר התורה, יש נון הפוכה. למה? מה המטרה? לא יימר שאין זה מקוימו. לא כאן היא ראויה להיכתב, בהליכויס מסויס, זה היה צריך להיות כתוב בדגולים, כמו שהגימורת אמר לאלון, איך סדר הדגלים, אז איך סדר הבאים בנישאי האורם. לכן, יש סימן שזה לא המקום המקורי, למה באמת המקום כאן? הגימורת עובר. רבו אימל לא ימין השם הוא זה, לא זו הסיבה של הסימניות, באמת כאן המקום שזה. כי בתחילת מסע שנה נוסם סיני, כתוב שמה אז כתוב, אם יסויה אורן. אלו, מה העניין של הסימניות? מפני שספר חושבו בפני עצמו. שתי הפסוקים האלו זה חומש בפני עצמו. כמען אז לא אומר את הגימור, כדעת מי הממרה או דומר רב שמואל בן נחמן ורבי יונוסן. כתוב בפסוק חוצבו עמודי אושיבו. דורש רב שמואל בן נחמן ורבי יונוסן, אלו שיבו ספרי תוירו. כמען, אנחנו יודעים תמיד שיש חמש ספורים, כרבי, לפי רבי אה שבע. יש ברישיס, שמויס, ואיקרו, ודבורים זה ארבע, וחומיש במדבר זה עוד שלוש. עד ואי בנסויה אורן חומש אחד, ואי בנסויה אורן חומש שני, ואחרי ובנסויה אורן חומש שלישי. אומרת הגימוריה, מאן טענה דפול דיגלי דרבי, התנקמה של אברייס הקודמת, רבי נשימה בגמליאלו, נתניה, רבי נשימה בגמליאלוים, אסידו פרש זו, לא עשיד לו ויאמר אשי שיהיו כל הפורוניוז בתהילים, ולא ידאגו לפורוניוז ויצרור רבוטל אז שתעוקר מכאן ותכוסה במקומו. ולא כוסו כאן כדי להפסיק בין פורונוס ראשונו לפורונוס שניו לא להזכיר שתי פורענויות אחת אחרי השנייה. פורונוס שניו מהי? כתוב אחר כך: ויהי יום כמסויננים, הפרשה של המסויננים. פורוס, פורונוס ראשונו כתוב לפני זה: וייסו מהר השם דרך שלושה סיומים. ואומר הפכה מבחנינא שסורו מאחרי השם ראשי בתיינס אומר שדורשים, כאילו כתוב וייסעו ממהר, מה, לא מהר. מהר הם שרו מאחרי השם. מה היה? אומר ראשי, כתוב אחר כך בתוירה, הפרשה של האספסוף שעיסבו טייבו, שמוצאים לאכול בשר, אז זה כבר התחיל, אחר כך כתוב והמשך, אבל אז זה כבר התחיל. כדי להפסיק משני הפורעוניות האלו, הכניסו את פרשה זו אבן סיורם. ואיכון מקום באמת, איפה היא שייכת באמת? אומר רבה שבית גולים, בית... פרשס במדבור. היבו אלוהו, מסתפקת הגימורי. אגיליוניין של סיפת תירא, החלק החלק, החלק החלק שבקלף. ועכשיו הגימורה הבינה שההיבו יהיה בכל החלקים החלקים. בין בצדדים, בין במקום שהיה כתוב ונמחק. מצילנו נוסף ליקו בשבת, יש לזה קדושה? נציל בשבת פנד ליקו? או אין מצילנו ליקו? מביאה הגימוריית תושמה, למדנו ברייסה, הוא הוזכר בשיעור הקודם. סיפת תירא שבו אם יש בו אללה כת שמונים וחומש אוי סי או אסקגו עם פרש אז בישראל אור מצילין ואם לאו אין מצילין. ואמי? למה אם אין 85 וחמש אותיות לא מצילין? תיפוק למי משום גיליון די די. יש את הגיליונות. אלו מאי מפורש כאן שהגיליונות אין להם קדושה להציל אותם משער בספנד ליקו. עונה הגימורי בולו שייני הספתריה בלה גם הגיליון בטל. אני מדבר על ספתריה שלא בלוי רק נמחקו אותיות האם הגיליונים יש להם קדושה. תושמה ספר תרש אין נמחקו אותיות, לא בלה אם יש בו ללקט שמונה וחומש או אי סיוס, כגון פרשת זה אם עם הצילין, אם לאווה עם הצילין. למה אם לאווה עם הצילין? מה מהי? תיפוק למישום גיל, יונדידי. עונה הגימורה. מוקו עם הקסב לא יקומי בו אלי. המקום של הכתב, אין לי שאלה אם הוא נשאר קדוש אחרי שהכתב נמחק. ברור שלא. וכי קודש, אגב, קסב הוא דקודש. כל הקדושה הייתה בגלל שהיה כתוב כאן. עוז על קסב, הלך הקסב. עוז על ק כי קומי בועלי של מעלו ושל מטו, הקלף החלק למעלה בקלף, למטה בקלף, שבין פרשה לפרשה, שבין דף לאדף בין שני עמודים בספר תורה, שבתחילת הספר שבסוף הספר, כל הספרים שלהם היו כתובים על הקלף, ויש הלכה שצריך להשאיר בתחילת הספר קלף כדי לג... לגול על העמוד, בסוף כדי לגלול את הכל עם זה. על זה, דחת חילה קדוש באופן שזה ריק. השאלה אם זה קדוש, להציל אותו בשבת נדלייק או לא. שואלת הגימור רבי טיפוק למישהו מהו מה אתה אומר? ספת עירש שנמחק, נשאר פחות מ-85 אותיות, לא מצילים. כי המקום של הקלף שהיה כתוב שם ונמחק, אין לזה קדושה אבל אתה הרי מסתפק. האם לחלק מהצדדים יש לזה קדושה אז תציל את זה בגלל זה, בגלל הגיליונות שבצדדים. או נהג עם אורא הברייסא שאומרת שאם לא נשארו 85 אותיות לא מצילים? יכול להיות שמדובר דה גייס ושודה. גזזו, גזרו את כל הגיליונות, נשאר רק מקום הכתב, מקום הכתב. נימן שם 85 אותיות לא מצילים. תושמע, אמרנו בברייסא, הגיליונין של מאלו ושל מאטו, שבין פרשה לפרשה, שבין דף לדף, שבתחילת הספר, שבסוף הספר, מתם מנס היודיים. למדנו בפרק ראשון, חז"ל גזרו גזירה, אדם שנוגע בידיים בספר. הידיים שלו נטמעות שאם הוא נוגע בטרומן, לפני נטילת ידיים, הטרומה נפסלת. אז לא רק שהוא נגע במקום הכתב, גם אם הוא נגע במקום הגיליון. אז רואים שהגיליון, יש לו את אותו גדושה של כיס והקוידש. אז גם, אצילים פני הדליקות הגיליונות. או נהג הגימור הדיל מאגב שיפתרא, שייני. כשהשיפתרא כתוב, אז גם הגיליונות יש להם גדושה אגב השיפתרא. אבל אני מדבר באופן שנמחק השיפתרא. ובאופן זה... יש לי ספק האם הגיליונות נשארו בקדישות, בקדושתם או לא. אבל כל זמן שהספר פרק כתוב נכון שיש גדושה על הגיליונות. אני מדבר שנמחקו אותיות האם צריך להציל את הספר פרק בשבת מפני הגיליונות או לא. תושמע למד בברייסה הגיליונין וספרי מינין, ספרים שהם משרתים לעבוד אזורי כופרים, כתבו אותם, הן מצילינו איסון בשבת מפני הדלייקו. אלו נשרופים במקוימון הון, הן ואז קורי גם השמות הקוידש שהמינים כתבו נשרפים. מה אליו? מה הכוונה גיליונים וספרי מינים? גיליונים דסרפתיה שכתב יהודי כשר וספרי מינים. אז רואים שגיליונים לא מצילים בשבת? אומרת הגימור אלוהי, גיליונים דספרי מינים. שואלת הגימור, איזה צריך לומר לי? אשת ספרי מינים גופיי מצילים, גיליונים אמר, וספרי מינים הרי הם כגיליונים. אין הכוונה לשתי הלכות, הלכה אחת, ספרי מינים כמו גיליונים, כמו הקלף החלק לפני שכתבו עליו, הם בקדושה. אחרי שהמין כתב את הספר טרי זה נשאר כאילו חלק ואין לזה קדושה, ולא מצילים את זה, נשרוף עם אין ואז קורסה. אז למעשה נשאר ספק האם הגיליונים יש להם קדושה, באופן שהספר הטרי כבר נמחק. גופה, הזכרנו מקודם את הברייסה, עכשיו הגימור מביאה את המשך הברייסה. הגיליונים בספרי מינים מצילים נדליקו, רבי יואיסו אמו, בחויל, קוידרס האזכורס שבוהם, הוא גוזר את שימוס הקוידש וגוינזון, והשאר סורפון, שבת הוא לא יכול לגזור, אז הוא מניח את הכל להישרף. עומר הפטאופים? לא. הקפי החזבוניי, הוא קילל את עצמו רפטאופים, זה לא נכון מה שהוא אומר. שאם יבואו ליהודי, ספרי מינים, שאני אסריף אויסום ואס האזכורס שאפילו עוד אמרוידף אחרו ודיבר בלשון נסתרת, הוא מתכוון על עצמו. אדם ירדוף אחרי רפטאופים לאורגוי, או ונוחו שרוץ להקישוי קישוי, נכנס לבייסה ודזורי להינצל, ונכנס לבוטן של אלו של המינים. שהלולו המינים מכירים, הם מכירים בבוירה וקויפרין. והלולו, אוי ודא ודזורי, כך גידלו אותם, כך אבותיהם סיפרו להם, אין מכירים וקויפרין. ועליהם על המינים הכוס ובוהימו. ואחר הדלס והמזוזס סמת זיכרינך. אומר רעשי זיכורנו ביודך, ואין אשכיחו לא חתירא, הקדוש ברוך הוא לא שכוח ממך, אלא שאשלחתו אסייחא הדלס. אומר רבי שמואל, מביא אל אסייתא לרפטאופן שצריך לשרוף עם אשיימס. קל ורחימו. ומה לעשו את שולו אם בין איש לאיש, תו, אומר עומרו תוירו בפרשה סויטה כדי שתוכל להתאר לבעלה, משקים אותה את המים, שבזה מוחקים את הפרשה של סויטה שכתוב שם אשיימס. אומר הקדוש ברוך הוא לעשות שולם בייס, שמי שניכתא בגדושי. כהן כתב את זה, אמוך על המים. הלולו, המינים שמטילים קינא ואיבו ותחרוז בן ישראל לאבי שבשומיים, הם משכנעים לכפור בקדוש ברוך הוא. הלחס כמה וכמה שצריך למחוק, לשרוף את השמס, את הספר תרס עם השמס. ועליהם אמר דוד על מסנך השם אסנו וביסכממי חו אסקויטות, תכליס סינוס נסים לאויבים היו לי. וכשם שהם הצילנו נויסון את הספר הטרס שהם כתבו עם פנד ליקו, כך הם הצילנו נויסון אפילו בחול. לא ימינם מפוילס, ולא ימינם מים, ולא ימינה דבורא מאבדו. מבררת הגימורי, בואי מיניה יוסף ברכון ננמרה בבוא. אנס ספרד דבי אבידון. בי אבידון זה המקום שהיו מתאספים שם להתווכח המינים עם כלל ישראל. היו מגיעים חכמים מישראל, היו מגיעים מינים, היו מתווכחים בתורת. אז הם כתבו לשם זה סיפתורי כדי להסתכל בפסוק אם להתווכח עליהם. האם הסיפתורי יש להם קדושה? מצידו נזם נדלייק ובשבת, האם מצידים? אז הם בואו אין ולאו רפי ביודעי. לפעמים אמר לו כן, לפעמים אמר לו לא, אולי היה לו תשובה ברורה. מספר את הגימור הרב, לא יעוזי לבי אבידון. הוא לא רצה להתווכח שם, הוא פיחד שיהרגו אותו כמו שגמור מביאה עוד מעט. וכל לבי נצרפה לבית אבי דזורי, ודאי שהוא לא הלך להתווכח שם. שמואל לבי נ אמרו לי לרוב האמינים שאלו את רוב אם היתה עם אוסס לבי אבידון למה אתה לא מגיע להתווכח שמה? אמר לו דיקלי פלניה איקה באורחה וקושני. הוא ניסה להתחמק מהם הוא דחה אותם בקעש או פיחד מהם שיהרגו אותו כמו שנראה. אז אמר יש בדרך לבי אבידון יש דקל שקשה לי לעבור דרכו. אז אמרו לו לא נהיה נהקר אנחנו נעקור את הדקל. אמר דוך תקושי להם מקום יישאר שם הגומה יהיה קשה עוד, עוד פירוש מבירה שיארח שם קשה לי לעבור שם. אומרת הגימורים מר בר יוסף אומר הנא מינאים לנו, אני משלהם, אני חבר שלהם, ולא ימסתפילם, אני יכול להתווכח שם, הם לא יהרגו אותי. אבל זימנה חוד דאוזלו הלך שם להתווכח, בואו לסיכון, רצו להרוג אותו. מספר את הגימורי, אימא שולוים, כך שמה של האישה, דוויסו אשתו דרבי אליעזר, זה אחותו דרבון גמלי אל אבוי. אבו פילוסופיה בשבבוסה, אבי שכנותה, פילוסוף, אומר רש"י, מין. רש"י, באבו דזורם מפרש, כתוב כאן במסורס הש"ס, חכם מחכמי האומות, הוא היה שופט, דהווה שוקל שמו הוא הוציא על עצמו שם, דלא ימכבל שויחד, הוא שופט, הוא לא מקבל שויחד. עכשיו הוא, אם השוליים והרב... ואחי הרבן גמליאל, רצו לגלות ברבים שבאמת בשקט הוא כן מקבל שויחד. בואו לאחו חבר, רצו להתחיל לגחך אותו ברבים. אז הם עשו כזה משפט דמה אומר המארשו, הם עשו כאילו שיש להם משפט. העילה קודם כל היא הכניסה לו שוי חד, מנורה, נר של זהב, ואורזו לקמי, והגיעה עם אחיה למשפט. עומרו לי, אומרת לשופט, בהנה דנפלגלי בנכסי דבינאשי. אבא שלנו נפטר, אנחנו רוצים להתחלק בירושה, אני רוצה, אני רוצה שרבן גמליאל, ייתן לי לחלק בירושה. עומר או להוא הרי קיבל שוחד, או הציבה עליהם, פלוגו, צריכים להתחלק, חצייה, חצייה אחות. עומר או לי, אומר לרבן גמליאל, כסיב סביב לונא בבתי ראשוננו כתוב, נמכו עם ברוק שיש בן ברתו לתירוס, הבת ליור אומר לוי, מיני יוי בדגליסון, מיום שגליתם, מארצכם, מארץ ישראל, איסנטליס רייסא דמוישה נתלה ממכם, תוירס מוישה, ואיסיאבי ספרה חריטה, יש לי ספר חדש בשבילכם, וכסיף בי, ברו וברתה, בן ובת, כחודי ירסון, הרשו יחדוב. למוכו, עוד איילי איו, רבן גמליאל בא, הכניס לו גם שוי אחד, חמור לובי, חמורים חזקים. והם הגיעו שוב למשפט. אומה לאו, תשמעו, שפיליס לספר לספר, אמרתי לכם שיש לי ספר חדש, עיינתי עד סוף הספר, הגעתי לסוף הספר, וכוסף ספר בי. הכותב של הספר כותב, אנו לא אלה מפחס מנוי רייסי דה מוישה אי סיסי, לא באתי לפחות מסיף, מטרס מוישה, ולא אלו איסוף רייסי דה מוישה, לא להוסיף עליו, או סיסי. מילא, אוקסי, בטרס שלכם כתוב, במקום ברו, בראת אלוהי תירוס. אז ממילא רמגמליאל נתן לו כנראה שוי אחד יותר יקר מנר מזהב. אז אמר להם, לא, הפסק השתנה, רמגמליאל עורר של הכל. מייס המפורשים מתקשים, איך הוא הסביר להם מה שכתוב בתחילת הספר, מה שאמר להם אתמול, יש כמה פירושים. הבן איש חי בספרו, בן יויודו אומר, הוא אמר להם, בסוף הספר ראיתי שהוא כותב, לא באתי לדבר לכלל ישראל, כלל ישראל יש להם תורייס מוישה. מה שכתוב לפני זה, זה לשער ומייסוי לו. אז היא רצתה לרמז לו את השויחד. עומר לי נהר נהר כשרגה. הנהר עורך כשרגה. היא רצתה לרמז לו. תהיר כמו הנהר שהבאתי לך. אמר לי רבי גמליאל עושה חמרה ובוטש לשרגה. הגיע חמור ודחף לארץ באט. בנר שהיא הביאה לו. כלומר, אומר רש"י, אני ניצחתי בשוי חד, והכל הם עשו כדי שישמעו המתאספים שם נבלותו ומיהו. עמד הממישני מפני מים כוירים בכסובים נביטל בסמדרש. אומר רב לא ישנו שלא כורים בכסובים, אלא בזמן בסמדרש, בזמן הדרשה, כדי שילכו לשמוע את הדרשה. הדרשה הייתה, אומרה שלפני הסעודה, אחרי הסעודה כבר עלולים להיות שיכורים, אסור לומר דרשות בהלוכם אבל שלא בזמן בזמן בסמדרש, אחרי... אחרי הסעודה למשל, כוירים. ושמואל לומר אפילו שלא היא בזמן מסמדרש אין כוירים. שואל את הגיבור, כך היא שיטתו של שמואל איני, והוא נהרדוה העיר אסר דשמואל שמואל אבי. שם היה מקומו של שמואל. ובנהרדוה פסקה סידרה בכסובים, במינכסא דה שבתא. אומר רש"י, היו רגילים לקרוא במסמדרש פרשה בכסובים במינכה. תויסס בנף ח"ד מביאים, שהיה המנהק שלהם כמו בשחס יש מפטיר בנובי, קר בקרסתו בקרסתויר במינכה היה מפטיר בכסובים. אל אומרת הגמור, אי יתמר אוכי יתמר. אומר רב לא ישונו שאסור לקרוא בכסובים בשבת, אלא במוקם מסמדרש. במקום הדרשה, נביט לדרושה, צריכים להקשיב לדרשה ולא לכסובים. אבל שלא יהיה במוקם מסמדרש, בבית, כוירים. ושמואל לא אמר בין במוקם מסמדרש, בין שלא יהיה במוקם בזמן אין כוירים, כדי שכולם לשמוע את הדרשה. שלא יהיה בזמן ראש, ואז דשמואל לטעמי, רב האשו אמר לא ילד כדאמור כמו הנוסח הראשוני שהבאנו את רבי שמואל מי קורא, כדאמור מי קורא. מה אתה שואל, איך שמואל אומר שכל היום אסור, ושמואל עצמו בנהר דוהא אה, קראו במינכן? הוא שמואל מה שאמר קודם שכל היום אסור, הוא לא מדבר להלוכה הוא מדבר לשיטס רב נחמיה כרב נחמיה. במישנה למדנו למה אסור לקרוא בכסובים? משום ביטל בסמדרש. עמר נחמיה סבר אחרת דתניה. אף על פי שעמרו כיס והקודש אין כהירים בהם, אסור לקרוא בשבת. אבל שוינינים בהם ודורשים בהם. מותר לקרוא את המדרושוס. ללמוד מדרש שיר עשיר מדרש קוילס. נצרך לפוסק בשאס הדרושה? מייבי ורואה בו, אבל לא להתיישב לקרוא כיס והקודש. עמר נחמיה מפני מה עמרו כיס אין כהירים בהם בשבת? לא מפני ביטל זה כל היום. כדי שיואמרו, בכיסווה, קוידש אין קוירין וקולש כמשטורי אדיוטיס. כדי להשריש את האיסור לקרוא בשטרי אדיוטות, אומר רש"י, שטרים של חשבונות, או איגרות השלוחות למצוא חפץ. טייסס מביאים שרש"י עצמו הגיע, שאיגרות כן מותר לקרוא בשבת, לפעמים צריך לדעת שם משהו לשבת, הכוונה דווקא לאיגרות איגרות חוב וכאלה דברים. כדי להשריש את האיסור הזה אמרו, לא קוראים, לא קוראים לא קיסווה קוידש, ודאי שזה לא ק לשיטתו דיבר שמואל, למעשה שמואל עצמו פסק כחכמים, שכל העניין לא לקרוא בכסובים, זה רק אם זה ביטל ביסמדרש, כמו שכתוב במשנה, ממילא רק בזמן ביסמדרש, לא בזמן ביסמדרש מותר, ולכן בנהר דוי, במנחה, קראו בכסובים, עד כאן דף קט"ז.